אדריאנוס בובי. על קשת אדריאנוס ועל האיש שהמציא את הפלסטינים. קשת אדריאנוס באתונה שביוון. הוא דווקא לא היה יווני, הוא היה קיסר רומא. בחזל הוא מוזכר בתור קיסר מיוחד, או בלשון חזל, שישחקו עצמותיו. קיסר שאת הנזק שלו אנחנו סופגים עד היום. אז בואו נעשה רגע סדר. לנו היהודים יש חשבון ארוך עם האדריאנוס הזה. הוא מתמנה לקיסר כמה עשרות שנים אחרי חורבן בית המקדש השני. כמו שאתם רואים ממה שנשאר מהמבנה הזה, אדריאנוס אהב לחשוב בגדול. הוא הציב לעצמו מטרה למחוק את העם היהודי מעל דפי ההיסטוריה. חזל מייחסים לו את רציחתם של גדולי הרבנים מתקופת המשנה במה שמוכר לנו כסיפור עשרת הרוגי מלכות. הוא גוזר גזרות שמד על קיום מצוות, שמירת שבת, ברית מילה, שכנראה מציטות את מרד בר כוכבא, מרד שאותו הוא מדכא באכזריות רבה. הוא בא מתרבות הליניסטית, ברית מילה זה מבחינתו ברברי, לא ראוי לעבודת האל. אגב, אבל מי שכן היה ראוי מבחינתו להיות אל הוא המאהב שלו, אנטינאוס, שנהרג בגיל צעיר, ואדריאנוס שבור הלב מחליט להפוך אותו לאל. ככה זה עבד פעם. נחזור אלינו, את ירושלים הוא מחריב עד היסוד ובונה על גביה את איליה קפיטולינה, עיר אלילית. ותשמעו את זה, הוא משנה את השם של הארץ מפרובינקיית יהודיה לסוריה פלסטינה, כדי שהשם יהודה לא יוזכר יותר. הפלסטינאים זה המצאה שלו. ברור שאין שום קשר לאלה שמכנים את עצמם היום פלסטינאים, אבל למה להרוס נרטיבים עובדות? באמת. ברחבי האימפריה ואפילו בארץ נמצאו פסלים שלו שבהם הוא דורך בגאון על ילד יהודי. אבל אדריאנוס בובי, דורך משדורך אחרון. ירושלים וארץ ישראל חזרו לשמם המקורי. העם היהודי חזר הביתה. השבת, ברית המילה והיהדות חיים וקיימים, והתרבות האלילית הפכה למוצגים במוזיאונים. אז הנה מסר חשוב לכל ממשיכי דרכו של המן. לא משנה כמה תנסו לדרוך, להשמיד, להשכיח אותנו. אנחנו נמשיך בכל הכוח. ועוד נעשה עליכם בקשת. עם ישראל חיים, מן.